אנחנו נמצאים בעצם ימי השבעה להסתלקותה של הנשמה הטהורה והזכה נועה נחלה כהן, שעלתה לגנזי מרומים בעיצומם של ימי ילדותה. דוד המלך בתהילים פרק נ"ו אומר: נודי ספרת אתה, שימה דמעתי בנודיך הלא בספרתך. הגמרא בשבת ק"ד לומדת מפסוק זה, אמר רבי יהושע בן לוי משום בר כפרה: כל המוריד דמעות על אדם כשר, הקדוש ברוך הוא סופרן ומניחן בבית גנזיו, שנאמר: נודי ספרת אתה, שימה דמעתי בנודיך הלא בספרתך. נדמה ששק הדמעות שבמשכנו של הקדוש ברוך הוא הולך ונמלא השבוע הזה במידה רבה. תחושה מיוחדת יש במותה של נועה נחלה, שהמוות הזה פורט ונוגע במיתרים העדינים ביותר שבנפשנו, בכל המעגלים, במשפחה, בקהילה, בישיבה, בחברים ובמכרים. אנחנו בטוחים שהקדוש ברוך הוא סופר ונותן משמעות ומקום לכל דמעה ודמעה, כמו גם לכל רגע ורגע מחיי הטהורים של נועה נחלה. אנחנו רוצים לכבד את הרב דוד פנדל, ראש הישיבה היקר שלנו, לשאת דברים. ברשות האבלים המכובדים, אבא ואמא והמרנן ורבנן, הרבנים המכובדים ובני התורה והקהילה, אני ראיתי את הסבא ואת ההורים, את הסבים, כשישבו שעות ארוכות ליד הבת הגוססת, רחמנות גדולה, כי הם לא יכולים להושיע, והסבא הכין, ידע שהיא נוטה למות, היה לו צילומים של דברים שכדאי להגיד בזמן יציאת נשמה. היה שם גם שהמנהג שאומרים נשמת כל חי, ושנינו היה קשה להבין מה שייך נשמת כל חי, מחולאים רעים ורבים דיליתנו, ועל כל נשימה ונשימה, זה ההפך הגמור, כל התחושות היו הפוכות, להגיד שירה, וזה כנראה מבוסס על דברי הגמרא בברכות דף י', שם הגמרא מתארת את הדמות של דוד המלך, שדוד המלך בהרבה צמתים ידע להגיד שירה, שדר בהי עולמות ואמר שירה, בימי אמו אמר שירה, אוכי נפשי את השם, יצא לאוויר העולם, אמר שירה, ינק משדי אמו, אמר שירה, ראה מפלתן של רשעים, וכל ההוויות של העולם הזה, אמר שירה, נסתכל ביום המיטה, ואמר שירה. שנאמר, ברוכי נפשי את השם, השם אלוקי גדלת מאוד, הוד והדר לבשת, יש תחושות בזמן יציאת נשמה, וזה היה מאוד מיוחד, שהם זכו להיות בחוויה, של יציאת נשמה, שכתוב שזה זכות מיוחדת, וכאן זה הזכות שהנפטרת לא ידע, ומסביב הכירו בעוצמה, בחווייתיות של יציאת נשמה, שבזה אומרים ברוכי נפשי את השם, השם אלוקי גדלת מאוד. מה עם משמע? תסתיר פניך ייבהלו. יש בעלה מיוחדת בזמן המיטה, וזה לא איזשהו מאמר חז"ל נידח. כשמתבוננים, והמצב הזה הכריח את כולנו להתבונן, והחי ייתן אל ליבו. מישהו אמר לי, יש פה בני תורה צעירים, מה זה שייך אליהם? שייך לכולנו להתמודד, איך חז"ל מסתכלים על יום המוות, על ההוא יומה. הרי דיברנו יחד עם הרב עמיחי לפני שאמרו לו אנשי מקצוע שהבת לפעמים מפחדת אם היא חושבת על המוות, האם זה כואב, עולם חשוך, מה יהיה, לבד.
ובאמת צריכים להתבונן, מה חז"ל אומרים? חז"ל אומרים כסדר דברים מטמיעים, וצריכים ללמוד אותם. הרב קוק מסביר בניה את הגמרא הזאת, מה פתאום שאומרים שירה ביום המוות, הוא אומר, ראה מה גדולה היא החליפה הנפלאה, אדם מתחלף מחיי גשם לחיי רוח, מחיים מלאים חשקת ספקות, צללי רשעה, לחיים מלאים אור, נועם השם, חיים מלאים צדקה, חיים שכולם טוב, עולם אחר, ההפך הגמור, אנחנו מתארים ששם זה חשוך, ופה זה החיים, הפוך, צריכים להתרגל למושג שחז"ל אמרו גשר החיים. גשר החיים, הכוונה שהמציאות שלנו בעולם הזה זה גשר מעולם נשמתי גדול לעולם שכולו ארוך, ובגשר לפעמים פחות נוח, תנאים יותר טובים. שוטה הוא האדם שלא יודע לאיפה נוסעים, הוא מנותק מעצם הנסיעה, והוא שקוע במה הולך להיות בנסיעה, והכל מעוות אם הוא לא יודע להסתכל על זה בצורה הנכונה של גשר החיים. חז"ל אומרים שבתורתו של רבי מאיר כתוב שטוב מאוד זה המוות, וכך כתב העיקרים. פשט בתורה לא כתוב וירא אלוקים כי טוב ביצירת האדם, כתוב כי טוב מאוד רק אחרי סוף היצירה כולה, כי הטוב של האדם זה לא בהיוולדו, זה בסוף החיים. ראה וכולי, החיים והמוות נתתי לפניך. תהיה כגשר החיים, שגם המוות זו נתינה לחיים אמיתיים. הנביא אומר, אל תבכו למת ואל תנודו לו. זה צו נבואי. אתם בוכים למת, שמה זה לא כואב. הוא לא הבעיה. והנביא מדבר על יהויקים, שהוא מת לפני הגלות, והוא בסדר, הוא בעולם נשמתי. הבעיה היא בכל ההולך, כי לא ישוב עוד אל ארץ מולדתו. הבעיה היא אנחנו, צדקי המלאכים שיצאו לגלות, שהחיים שלהם הם חיי גלות, חיים שלא יוצרים, זה הבעיה. אל תבכו למת, זה אומר שאם הבכי הוא רחמנות על המת, סימן שהכל הפוך. הזוהר אומר שהמוות זה אושר לצדיקים, גם לרשעים. לצדיקים זו יציאה מפרוזדור לטרקלין. טרקלין, הכוונה, למדנו עכשיו את הסוגיה של איספלידה, מלא אורה. הטרקלין פה זה החושך, הספקות, ההתמודדויות. והזוהר אומר שבעולם האמת יש לבוש חדש, לבוש פושטים את הגוף די מתונה ודי חומרי, ללבוש רוחני מזוכח, לבוש הדזוהרה של אור גדול. קודשא בריחו אבל טיבו עם בריאותיו, שהוא לא מוריד את הלבושים של הגוף עד שהוא לא מתקין לבוש חדש, שזה הלבוש הנשמתי. בכלל בחז"ל, וזה כסדר, זה לא איזשהו מאמר חז"ל שאפשר למצוא מאמרי חז"ל בכיוון הפוך. הם אומרים שהמוות זה הליכה, זה אסיפה אל המוות, זה מנוחה, זה שינה. הלידה זה שער לחיי שעה, והמוות זה שער לחיי נצח, זה כניסה לעולם אחר, עולם שכולו טוב. חז"ל אומרים שפגע בך מנוול זה, כלומר יצר הרע, אז תנסה לימוד. אם לימוד לא הולך, אז מוסר, קריאת שמע, דברים אמוניים. אם כל זה לא הולך, תזכיר לו יום המיטה. יום המיטה הכוונה תעמיק בסוגיה שמה המשמעות, מה ענייננו, מה מגמתנו. יש, וזה הדברים כשהגשר החיים מעריך, זה ספר נפלא, שאם לומדים את זה לעומק אז זה פותח הרבה דברים. יש משהו מסתורי ומפחיד במוות, שאדם מפחד להיות ליד אדם מת. לא מוסבר, למה? הרי הוא לא יכול להזיק לך, ואתה יותר חזק ממנו. אפילו ילד שלא מבין את עניין, הוא רואה, תסתיר פניך ייבהלו. יש איזשהו בהלה, משהו אינסטינקטיבי, שכנראה חשים שיש משהו עוצמתי, יש מפגש עוצמתי, וכל כך קל לשכוח
מה שדיברנו מקודם, איפה נמצאים? עושים מהעיקר תפל, אדם שלא שם לב שכל מה שנראה לנו חשוב עכשיו זה כל כך לא חשוב, זה כל כך זמני, הראי, אנחנו בספינה, אנחנו בגשר, מה עושים מזה עניין? אדם מתכנן חתונה, במקום לחשוב על כל השנים אחרי זה שצריכים לפרנס, שישב וילמד, לא, מה שחשוב עכשיו זה החתונה. אדם בונה בית בלי קשר למה היכולות שלו, משקיע בביגוד, במקום חינוך, הוא משקיע בעבודה, במקום הילדים, הוא מתבלבל, הוא נמצא, זו ספינה כל כך גדולה, שהוא לא מבין שהוא בנסיעה, וזה זמני, וזה גשר, וזה כל כך ארעי, וכל כך לא חשוב, הוא בדרך למשהו עצום. הייחודיות של האדם, שהוא כל הזמן שואף, ורוצה להשתלם, ורוצה הנצחה. גשר החיים מעריך בזה הרצון הלא רגיל והלא מוסבר, שאדם רוצה שינציחו אותו, שיהיה גם הכופרים הכי גדולים, חשוב להם, מה אכפת לך, מה יהיה, אחרי שלא תהיה, אלא ודאי גם אתה מבין שיהיה משהו, גם אחרי המוות. יש שאלה גדולה, שאלות שהמשפחה התמודדה בגבורה ובאמונה ובדרך של תורה וישרות והתייעצות ובענווה גדולה לשמוע. אבל זו שאלה שלומדים, האם צריך לגלות לחולה סופני שהקץ מתקרב, או שתן לו לחיות וליהנות מסוף החיים ולא להיות מוטרד. אז ההלכה היא מאוד ברורה, שלאדם מבוגר צריכים לגלות, הוא צריך להכין צידה לדרך, הוא צריך להכין לצוות את ביתו, הוא צריך לוידוי וצריך תשובה ומשמעות, וזה לא פייר לתת לו לזרום ולהיות שקוע כמו כולנו, שאדם מזיל באי על מה אומר הזוהר, הוא משוכנע שהוא פה לתמיד, ואין, הוא מדחיק את המוות, המוות זה משהו מפחיד, המוות זה משהו שאסור לדבר על זה, אין, ודאי שאי אפשר להיות פתוח, ואי אפשר להזכיר את זה, ואי אפשר להיות ליד מת, והמוות זה משהו שלא עלינו, וכאילו שלא עלינו, ובאה הלכה ואומרת שאדם צריך להגיד וידוי, אבל ההנהגה התורנית שבבת שלא חטא, שאין לה מה להגיד וידוי, שאין לה את המפגש עם סיבוכי החיים, שבמקום להכניס אותה, וזה כל כך עוצמתי, במקום להכניס אותה לחושך שלנו, שאנחנו מפחידים ותסתכל מסביב וכולם מבועלים מהמוות, וכולם לא יודעים, ולא יודעים מה הולך להיות, ואז היא הולכת בתום, ובאמונה, ובשמחה, ובבטחה, והמשפחה מתפארת, ובצדק, בתמונות של השמחה, והמידות, שזה המורשת, ודובר על זה הרבה, שזה מורשת של כולנו רוצים להיאחז במידות של ילדות, באמונה הילדותית, כל כך נעים, יוסיף דעת, יוסיף מכאוב, בישרות, האלוקים עשה את האדם ישר לפני שמספיקים להסתבך, בתמימות, בטהרה, בשמחה, כל כך קל, זה עמיחי דיבר ומלכה דיברו על זה הרבה, אז ילד אפשר להצחיק, מה להצחיק? לא מבינים שזה לא מצחיק, יש טבעיות של שמחה, של ישרות, ובאמת זה מצחיק, נכנסים לעולם בלי חטא, לעולם שכולו טוב, ולעולם של אור, ואל תבכו למת ואל תנודו לו, הבעיה היא בכל ההולך, ואנחנו שולחים באמת בחושך, ואם המורשת והציווי של הנפטרת, חיים של שמחה, של תמימות, של אמונה זכה, אמונה בלי ספקות, אמונה שסומכים ומאמינים בטוב של אנשים, שזה ילד קטן, הוא לא מסוגל לתפוס שמישהו רע, זה משהו רחוק, ערבים, אין רע, הוא לא מכיר רוע, וזה התמימות הזאת והישרות הזאת, זו המידה שנאמץ ונבין את המשמעות של החיים, ונראה אם אנחנו כן מסתבכים בסיבוכי החטא והחיים,
והתהיות והספקנות והחושך, איך שהרב קוק אמר, שבזה נסיים, מחיים מלאים חשקת ספקות וצללי רשעה לחיים מלאים אור וצדקה ונועם השם. אנחנו צועדים בבטחה לקראת ההוא יומא, ובבטחה הכוונה שכל יום מתכוננים עוד, אוספים עוד, עושים מהעיקר עיקר, מהטפל טפל, ולא מדחיקים, זה שטות להדחיק את ההוא יומא. ההוא יומא זה היום שנצליח להתכונן, להיות מוכנים לכניסה לעולם שכולו טוב, בהדגשה שבממילא אנחנו משנים את כל ההליכות חיים שהופכים את העיקר עיקר והטפל טפל, וכמעט לא שייך ליפול למחלוקת. מה המחלוקת? אנחנו וכמעט לא שייך ליפול בניסיונות של העולם הזה, כשאדם חי חיים שחדורים תום טהרה, כמו שהנפטרת זכתה לצאת מהעולם הזה עם חיוך. החיוך הוא מעיד על העולם הפנימי והטהור הילדותי, שהרב קוק כתב, חנוך לנער על פי דרכו, גם כי יזקין לא יסור ממנו, הכוונה מהילדות, שנזכה בחיים הבוגרים, שיש לנו את כל המידות הזכות של נחלה נועה להשלום, ועוד צריכים לשמוע הרבה ולהחמיא עוד ועוד להורים, שכמו שהתחלנו, עמדו בגבורה, באמונה, בהלכה, והיה חשוב דעת תורה, ושרדו את הניסיונות הלא אנושיים שהם היו צריכים להתמודד, ועמדו בהצלחה. יהי זכרה ברוך. הרב מרדכי שטרנברג, ראש ישיבת הר המור, בבקשה. נועה נחלה, זיכרונה לברכה, מילאה במידה רבה את תפילותינו, תפילות של רבים מאיתנו, כבר הרבה זמן, תפסה מקום בחיינו. אני זוכר שבסוכות, שעמיחי בא בסוכות עם הבת שלו, אני לא ראיתי את נועה נחלה לפני כן, ראיתי אותה בדרך מקרה, אבל לא זיהיתי אותה, לא ידעתי מי, ובא בסוכות ככה, בפתח הסוכה, נגיד שלום, יצאתי וראיתי, הוא אמר, הנה זאת נחלה, שמה היה אז נחלה, זאת נחלה, אז ככה התפרץ לי, זאת נחלה, לא ראיתי אותה לפני כן, זאת נחלה, הסיקה אותנו, הסיקה רבים מאיתנו, בדאגה, בתפילה, בציפייה, כל אחד לפי עניינו. וזה נגמר. על דוד המלך כתוב, איך מגיבים לזה? איך חיים את המציאות הזאת? איך חיים עד עכשיו? איך חיים אם זה עכשיו? איך חיים מחר? התפללנו, ציפינו, חשוב היה לנו. רצינו, דרשנו. כתוב על דוד, על בנו שנולד לו בבת שבע, בן הראשון,
שישב עליו, שחלה, ושנגזרה עליו גזרה, שהנביא אומר, אני כבר נמצא את הפסוק, שהנביא אומר, שימות הבן הזה. ודוד לא נכנע. אבל שהייתה גזרה של נבואה, מה תפקידו בשעה הזו? הוא לא נכנע. הוא רוצה שהבן יחיה. יושב עליו. אני לא מוצא את זה עכשיו. טוב, זה לא כל כך שאני רציתי לקרוא מבפנים. הנה, כן. והפסוק הזה, הפרשייה הזאת הקטנה, מקפלת בתוכה עניין גדול מאוד מאוד. אחרי שנתן אומר לו, גם הבן הילות לך מות ימות. ויגוף השם את הילד אשר ילדה אשתו על דוד ויענש, צו אנוש. ויבקש דוד את האלוקים בעד הנער, ויעצום דוד צום, ובא ולם ושכב ארצה. ויקום זקני ביתו עליו להקימו מן הארץ, ולא אהבה ולא ברא איתנו לחם. שב, צם, בתפילה, בצער, בכאב. ודאי, כל זה כלול בזה. ויום ביום השביעי וימות הילד. ויראו עבדי דוד להגיד לו, פחדו, כי אמרו, הנה בהיות הילד חי, דיברנו אליו ולא שמע בקולנו. קשה היה לנחמו, לעודדו, להוציאו מהמצב הזה. ואיך נאמר אליו מת הילד? ועשה רעה. איך יגיב דוד המלך למות הילד? וירא דוד כעבדיו מתלחשים, ויבן דוד כמת הילד, ויאמר דוד אל עבדיו, המת הילד? ויאמרו מת. ויקום דוד מהארץ, וירחץ, ויסך, ויחלף סמלותיו, ויבואו בית השם וישתחו, וכו'. ויאכל. ויאמרו עבדיו לה, מה הדבר הזה אשר עשית? בעבור הילד חי, צמת ותבק. וכאשר מת הילד, קמת ותאכל לחם. ויאמר, בעוד הילד חי, צמתי ואבכה, כי אמרתי, מי יודע, בחנני השם וחי ילד, ואתה מת, למה זה אני צם? אוכל להשיבו. עוד, אני הולך אליו והוא לא ישוב אליו. מה מקופל בהבנת אלה שעומדים מסביב דוד ובדוד המלך? כיצד חי את המהלך הזה דוד המלך, וכיצד מצפים אלה שמסביבו וחוששים? אמרתי, נחלה הסיקה אותנו הרבה. דאגנו לה, רצינו, התפללנו. מה ייתכן? ונסתלקה. וממילא התגובה לכאורה היא, ככה אלה שעומדים מסביב יגיבו, מפח נפש. הצער עוד יותר גדול, וזה גם נכון. הכאב עוד יותר גדול, וזה גם נכון. ומה התגובה לצער ולכאב שהוא עוד יותר גדול? דוד המלך מצפים שיפול מרגליו. יעשה לעצמו רעה חס ושלום, ועשה רעה. דוד לא מגיב כך. אומרת התורה, אני רוצה להתבונן קצת בפסוקים מהתורה, שמלמדים, כמו כל פסוק בתורה מלמד הרבה, רק צריך להתבונן בו, לכאורה את הפרשייה הזאת. ונחזור ממילא גם לדוד המלך. בנים אתם להשם אלוקיכם, לא תתגודדו ולא תשימו כורחה בין עיניכם למת. כי עם קדוש אתה להשם אלוקיך. ובך בחר השם להיות לו לעם סגולה מכל עמים של פני האדמה. פסוק במרכזו האיסור עליו שבו, לא תתגודדו ולא תשימו כורחה בין עיניכם למת. מת אדם. כל אדם שמת, ולפי מידת תפיסת מקומו בחיי החיים שמסביבו, ממילא במותו, יש צער גדול וכאב גדול. איך אפשר שלא להצטער ולבכות מאוד מאוד על הצער ועל הכאב, על המיטה הזאת שאנחנו תונים בה, על מות אותה מציאות כל כך מלאת ציפיות ותקוות וחלומות, ובצדק. על מה זה? אז מה? כשמת אדם, או בכל מיטה, לא תתגודדו ולא תשימו כורחה בין עיניכם למת. כמו שהרמב"ן אומר, למדנו שלא להתאבד יותר מדי. למה? וזו השאלה העיקרית. האם בגלל שהצער והכאב הוא לא גדול? האם בגלל שלא בצדק רצינו, טעינו?
בנים אתם להשם אלוקיכם, כי עם קדוש אתה להשם אלוקיך. אם נתבונן בפסוק, אולי זה קצת דרך דרוש, אבל במפרשים אמרו, וזה לא דרך דרוש, הפסוק לא מבאר, ולא מסוגל לבאר, כלומר לא מסוגל במובן הזה להיכנס לפרט הזה, למה מת אותו אדם. האם לא נתגודד כי נבין למה מת? כי נפסיק לכאוב ולהצטער? או אף על פי שאנחנו מאוד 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 כואבים, ומאוד מאוד מצטערים, אבל בנים אתם להשם אלוקיכם, הקדים התורה. כי עם קדוש אתה להשם אלוקיך, ובחר בחר השם להיות לעם סגולה מכל מי שעל פני האדמה. אני אשאל, אז מה? אז לא מת המת? אז לא גורם הדבר לכאורה חס ושלום עד מצב כזה של התגודדות? ואולי כמו שאמרו ועשה שדוד יעשה רעה לעצמו? לא, אומרת התורה. וכאן אני יכול להגיד כאילו בכיוון הפוך, שלא להבין אותי לא נכון, אבל יש מפרשים שאומרים אפילו את זה, בנים אתם להשם אלוקיכם, תכניסו את הדברים לפרופורציה. זו מילה לא לגמרי נכונה, או יכולה להיות מובנת מאוד לא נכון, ובספורנו הוא מגיע אפילו לזה. הפירוש היותר פשוט, כתב באבן עזרא, כתב ברמב"ן, המיטה הזאת השם עשה. בנים אתם להשם אלוקיכם, כי כאשר יאסר איש את בנו, השם אלוקיך מייסרך. זה על המיטה, או על כל האיסורים, על כל המהלך. אנחנו לא מסבירים, והפסוק לא מסביר, ולא נכון להסביר, כי אנחנו לא מבינים. אז מה אם אנחנו לא מבינים? אז לא האבא איתנו, בנים אתם להשם אלוקיכם. לא הסברנו שום דבר, ולא צריך להסביר שום דבר. לא צריך להפסיק לכאוב, ולא להפסיק להצטער. וודאי לא להפסיק להרגיש חס ושלום את מה שכל הזמן הרגשנו, את מה שכל הזמן המשפחה הרגישה. השם איתנו. בנים אתם להשם אלוקיכם. אב מנהל את חיינו, הבריאים וגם שלא כאלה. על מה ולמה? אנחנו צריכים להתפלל. אנחנו מבחינה הזאת לא משלימים. אנחנו מצטערים וכואבים. וגם זה חלק מהרצון הגדול האלוקי. אנחנו צריכים מאוד לרצות. אפשר להגיד אולי, עדיין רוצים. לא רוצים. תחיית המתים הוא עניין גדול. לא רוצים מה שרצינו עד הסתלקותה של נועה הנחלה. אבל אנחנו עדיין רוצים בטובתה, רוצים בחייה, כאילו רוצים בה, רוצים בעניין הנפלא והגדול הזה ששמה היה נועה הנחלה. וגם הקדוש ברוך הוא רוצה בכל זה, ושום דבר לא היה לשווא. השם נתן. אני מדגיש את השם נתן. כל מה שהפסוק מקדים ואומר, בנים אתם להשם אלוקיכם. וככל שאנו יודעים כך, שהקדוש ברוך הוא מנהל את חיינו כאב המנהל את חיי בניו. הוא ימלא גם איסורים כמו שהפסוק אומר במקום אחר, כי כאשר יעשה איש את בנו, האהוב, שהוא רוצה בטובתו. בטובתה. ורצה תמיד בטובתה. ועל זה התפללנו. ובזה התאמצנו. ובצדק. הוא רצה תמיד בטובתה. יותר משהיא ביתנו, ביתם של עמיחי ומלכה, כך היא יותר ביתו של הקדוש ברוך הוא. וטוב השם לכל. אנחנו מבינים? אוי ובוי אם אני אגיד שאני מבין. זה לא נכון. אבל את זה אני מבין. ואת זה אני יודע. ואת זה כולנו יודעים. ואת זה אנחנו חיים. ומתפללים ונאבקים ומבקשים ומתחננים. אז
והיום אנחנו אחרי ההסתלקות. מה, אנחנו נשברים? אנחנו מפסיקים לכאוב? ודאי שלא. הכאב והצער הוא עצום, ולא לזלזל בו כלל. אבל זה סדר אחר של חיים. כבר לא מתפללים על מה שהתפללנו לפני כן. כבר לא חיים את העניין הזה כפי שחיינו אותו לפני כן. חיים אותו, לא כפי שחיינו אותו לפני כן. והפסוק ממשיך. כי עם קדוש אתה להשם אלוקיך, ובך בחר השם להיות לו לעם סגולה, מכל עמים אשר פני האדמה. מעניין שהפסוק רואה צורך להוסיף עוד פסוק על הפסוק הקודם. בנים אתם להשם אלוקיכם. יש פה עוד דגשים במפרשים, לא ניכנס לזה. ואם אלה לא תתגודדו ולא תשימו כוחה בין עיניכם למת. יש שיעור, אולי לא נכון להגיד לצער, לכאב, אלא לרושם של הצער והכאב שעושה על חיינו. אנחנו מתמוטטים, אנחנו מתייאשים. יש לנו משהו נגד הקדוש ברוך הוא? כי עם קדוש אתה להשם אלוקיך. הפסוק השני כבר מדבר לכאורה על הכלל ולא על היחיד. בנים אתם להשם אלוקיכם, לא תתגודדו ולא תשימו כוחה בין עיניכם למת. כי עם קדוש אתה להשם אלוקיך. איך יכולים לחיות ככה? איך יכולים לחיות את העובר עלינו מתוך אותה תחושה אמיתית, אמונית, וממילא בלא טענות? מעולם לא ראיתי במה שבגדת עמיחי, איזה טענה, איזה הרגשה של תרעומת על משהו ועל מישהו. בנים אתם להשם אלוקיכם. איך אפשר לחיות במדרגה כזאת? איך באמת אפשר לחיות באותה תחושה, באותה הכרה, באותה אמיתיות, שממילא נמשך ממנה לא תתגודדו, נמשך ממנה גם עכשיו אותה התנהלות של חיים, אמונית, בריאה, ישרה, ושוב, לא שמייתה את הכאב ואת הצער. אולי נחזור לזה עוד, אבל הפסוק מסיים, כי עם קדוש אתה להשם אלוקיך, ובך בחר השם להיות לו לעם סגולה מכל עמים אשר פני האדמה. כאילו אומרת התורה, ככה משמע באבן עזרא, בנים אתם להשם אלוקיכם, זה בעצם בא יותר להסביר. דעו לכם שמה שקרה זה אב עושה לבנו. ממילא תתייחסו אחרת. ולמה אני דורש מכם את זה? ולמה אני מצווה אתכם לזה? כי עם קדוש אתה להשם אלוקיך. עם ישראל, כלל ישראל. זה לא תכונה, זה לא יכול להיות תכונה של עמיחי, של מלכה, של כל אחד ואחד מאיתנו. זוהי תכונה של האומה הישראלית, שממילא ככל שאנחנו יותר ישראליים, ככל שאנחנו יותר כלליים, ככל שאנחנו יותר חיים את האמת הזאת שבוערת בכל אחד ואחד מאיתנו, ממילא ככה חיים גם את כל האירועים, נקרא לזה הפרטיים כאילו. כי עם קדוש אתה להשם אלוקיך, ובך בחר השם להיות לו לעם סגולה מכל עמים אשר פני האדמה. מתוך כך נצטווינו, מתוך כך אנחנו מסוגלים למדרגה הזאת, ומתוך כך נצטווינו על המדרגה הזאת. חיי האמונה. והיסוד לכל, אני חושב, הוא איזה רצונות בוערים לנו. יש לכאורה הרגשת סתירה, אנחנו כל כך רצינו, וכל כך, ובצדק לכאורה רצינו, אז יש אכזבה. כי לא זה מה שהתממש, והאכזבה יכולה לגרום קושי עצום מאוד עד להתגודדות. אני אעז לומר, זה היה הרצון היחיד שהיה לנו? או יש רצון עמוק יותר, גדול יותר, מקיף יותר, שלכאורה נראה כאילו כסותר את הרצון הקודם, והוא לא סותר. רצון אחר, יעשה השם הטוב בעיניו. זה החיים של האומה הישראלית. הרצון, כל הרצונות שלנו, כולל הרצון הנפלא הזה והצודק מאוד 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 מאוד, על חייה, על פריחתה, על העניין הגדול הזה שבחיה, גם במובן הפרטי, גם במובן המשפחתי, גם במובן הכללי.
והרצון הזה לא זכינו שיצא אל הפועל. טעינו? לא טעינו. אבל יש רצון יותר עמוק, שאנחנו יודעים אותו, אבל אנחנו לא יכולים לפרש אותו במילים. והוא הרצון, יעשה השם הטוב בעיניו. לא אף על פי שזה רע חס ושלום, בגלל שזה טוב. ואף על פי שהטוב המסוים הזה שכל כך רצינו בו ובצדק, נגמר כאילו. הוא לא נגמר כמו שהזכיר ראש הישיבה. הוא לא נגמר. זה היכולת הגדולה של האומה הישראלית. איך חיים את הזמן? לפי הנצח. איך חיים את העולם הזה? לפי העולם הבא. לא רק איך חיים בעולם הבא. איך חיים את העולם הזה? מבחן גדול זה. ראינו איך המשפחה הנפלאה הזאת עמדה בו. איך היא חיה את הרגע בלי תנאי. ממילא אין ייאוש בעולם הזה כלל. לא בגלל שוודאי נזכה שזה יקרה. ומה כשהתברר שאין בידינו יותר לעשות. תקופה מיוחדת סופית אחרונה הזאת אין בידינו לעשות. ביד השם, יד השם לא תקצר וצריך להמשיך, היה צריך להמשיך להתפלל וכו'. אבל אין בידינו לעשות. ממילא הדת נותנת מקום. לא טעינו עד עכשיו ולא טעינו מעכשיו, וכשאין בידינו לעשות לא נחיה עם כל הדאגה והכאב והצער. אני אשים במשפט מוזר, בשמחה, זה לא המילה המדויקת, אבל היא כן מדויקת. לא נחיה עם חיוך, לא נחיה את הפריחה כל עוד שהיא יכולה לפרוח, על פי שאנחנו יודעים שהיא כאילו, או נראה לנו לכאורה שהיא זמנית. היא לא זמנית! היא לא זמנית! רצון השם, וטוב השם לכל, ויחבר על כל מעשיו, ויעשה השם הטוב בעיניו. ואנחנו מתפללים, והתפללנו, ובצדק, על כל הטוב המסוים הפרטי יותר שאנחנו רוצים עליו, מתפללים עליו ומתמסרים עליו, אבל בלי תנאים. כי יש דבר עוד יותר עמוק, שמונח בנשמה שלנו, של כולנו, כי עם קדוש אתה להשם אלוקיך. המשימה הגדולה הזאת, חיי האמונה הגדולים האלה, שבהם, שבתוכם מתנהלים כל החיים הפרטיים שלנו, וכל הרצונות הפרטיים, הצודקים מאוד. ממילא, אין מקום בעולם הזה לאותו להתגודדות, אין מקום להתמוטטות, אין מקום, לא שאין מקום לכאב וצער, מאוד עמוק, כי הוא צודק הכאב והצער, על הטוב הנפלא שלא זכינו אלא עד עכשיו. כן, אבל אותו עומק פנימי, אותה גישה, בריאה, ישרה, ופשוטה. כן, אמרתי עומק פנימי, ופשוט, בנים אתם השם אלוקיכם, כי עם קדוש אתה להשם אלוקיך, ובך בחר השם להיות לו לעם סגולה מכל המשל על פני האדמה. נחזור לדוד המלך. הרי זה מה שאומר דוד המלך, בפשטות, לדברה. הם הבינו או התייחסו שמשהו יושב על הרצפה באותה שעה וצער ומתפלל, פירושו של דבר הוא בעצם כאילו לא מסוגל להשלים ממה שעלול לקרות. וממילא כשזה קורה, איך יגיב? דוד המלך נמצא במקום אחר. דוד המלך מתפלל ולא נכנע, הוא מבקש את הרצון הפשוט, נקרא לזה, הטבעי, הבריא, הישר הזה, חיי הילד. ודאי. הוא לא אומר, ולא צריך לומר, השם יעשה הטוב בעיניו. והם הבינו את דבריו, כאילו התנהלותו מלמדת שהוא לא מסוגל להשלים. דוד המלך אומר, הוא כולו מלא את הרצון הזה. וכשזה לא יוצא אל הפועל, וכשזה ככה מסתיים, הוא קם. הוא ממשיך לחיות את אותם חיים, את אותו מהלך, כי הוא חי קודם כל בעומק וגם בפשטות את מה שהשם עושה. זה יסוד, נאמר, צידוק הדין. צידוק הדין לא להבין את הדין, לא להפסיק להרגיש כאב וצער על מה שלא זכינו. זה בכלל לא קשור בזה, ולא יכול להחליש את זה, אלא צידוק הדין הוא בעצם להיות באותו מצב אמוני, בריא, ישר ואמיתי, שאל מול השם. וכאן מונחת כל הנחמה, כל הדבר המרפא, המרפא, הנותן את כל הכוח והעוצמה, כמו שנותן עד היום.
את הכוח עצמה היום ומחר, לחיות עם, לא הנחלה, לחיות עם חייה, לחיות עם איסוריה, לחיות גם עם הסתלקותה. הרב עודד וולנסקי ליווה את המשפחה בשעותיה הקשות. אנחנו מבקשים ממנו לשאת דברים. פשוט ההורים העיקריים, סבים, הסבתות העיקריים, ראש הישיבה, כל הקהל הקדוש. למעלה משנתיים ימים שלא זזה ידינו מיד ההורים העיקריים, ידה שנועה נחלתנו. ברגעים כאלה אפשר לדבר רק באמת. והאמת שלי קשה מאוד לדבר. כשחז"ל אומרים מכאן רפוא ירפא, מכאן שניתנה רשות לרופא לרפא, שבאה הבשורה לאוזנינו, לליבנו, דומני שלא היה מאמץ בעולם מסגרת הגדר האלוקי, ההשתדלותי, שניתנה רשות לרופא לרפא, שלא נעשה. טובי הכוחות והמוחות בארץ, בעולם כולו, סיור המוחות שהיה פה, השתדלות בפועל, חצה כל גבול בעולם הזה. מצאתי את עצמי בליל התקדש חג בערב ראש השונה, השנה הזאת, קצת לפני שהחזן אומר ברוך הוא בישיבה הרמו, אומר את הפיוט אחות קטנה. אחות קטנה זו כנסת ישראל. עומד אני ומברר בבכי על כנסת ישראל קטנה שלנו, נורא נחלתנו. מרגיש בהמיית לב, לא יודע,
ואומר אחות קטנה, תפילותיה אורך, ועונה תהילותיה. רק עכשיו, טרם בואי לכאן, יושבי לכם את האבא יקר, אבא מיכה, את רעייתו היקרה, סבים, סבתות, כל המשפחה. או ראיתי כתיבת ידה, זו התאמה, זו הזקה. כמה תפילותיה אורכה, כמה עונה תהילותיה הייתה. אלנה, הפנה למחלותיה, זעקתי בקול ענות, תכלה שנה וקהילותיה. הרגשתי בהמיית לב, ואמרתי ביושר, באמת, ללא מורא, שבנוע המילים לך תקרא. השיר אלולים כי לך נאה. חורה, על מה תעלים אליך? ותראה זרים טורפים רעים כאלה, אוכלים נחלותיה, ולא יכולתי להוסיף. אומרת הגמרא ביומא, מספרת, עושה נורא, בסוף ימי ביישני, בית המקדש, פרחי כהונה צעירים, ואמר האב, גאו כולם בבכי, ואמר הגמרא, על מה הנביא עגלה ערופה? על העיר, על העזרות, פה בקריה נאמנה שדרות, תיבנה ותיכונן מרב ימינו אמן. פה במקום הקדוש הזה, בצל צח נפלאת הישיבה הקדושה, מבצר האדיר של התורה, הקהילה, הגרעין המיוחד והמופלא בשליחותו הכלל ישראלית. לא, לא ולא, בהחלט לא. כי זאת ידענו מראשית הנוראה בהתגלותה ועד לרגעים אחרונים, כפי שראש הישיבה אמר, בגבורת אומן של התמודדות, של אמונה וביטחון, של אב מופלא, של אם מופלא, של משפחה שלמה, כי יצור תמים פועלו. אל אמונה
ואין עוול, אין עוול. צדיק וישר הוא. אני זוכר כשישבנו שבעה על מות לבן, הקדוש המופלא, וכלתנו הקדושה המופלאה שנהרגו על קידוש השם. ונכנס לנחם אותנו ידיד אמת, תלמיד חכם גדול בירושלים, ידיד המשפחה, הרב רבלה גרוסברג בשליטה, גם הוא אב שכול. וישב אל מולי, מערער בבכי. נזכר בדברים שאני הצעיר אמרתי לו, הוא ישב שבעה על ביתו הקדושה. ומספר לי סיפור. נכנסו לפני שנים, ככה הוא סיפר, הניחו מבילין של גאון ירושלים, גאון ישראל, שלמה זלמן אוירבך, זכר צדיק לברכה. שנפטר לו בן מופלא, יניק וחכים, ואין כמוהו. אומר לו, שלמה זלמן אוירבך, קשה מאוד לקבל תנחומים על בן. קשה מאוד לנחם, קשה מאוד לקבל תנחומים על בן. ומוצא אני ניחומים רק בדבר אחד, כך אמר רב שלמה, בצידוק הדין, בגבורת אומן ובביטחון אמת, בצידוק הדין, עצור, תמים פעולו. ואנחנו מה אנחנו מבינים? מה אנחנו מבינים? סדר אלוקי עליון, של נשמה, כל כך עליונה, כל כך אצילית, כל כך מופלאה. נלקחת אוצר הנשמות של כנסת ישראל בפקודת עליון, ויורדת להתלבש בגוף פה בעולם הזה. פה בארץ חמדת אבות, פה בקריה מעתירה שדרות, בקהל הקדוש הזה, ישיבה הקדושה הזאת. עמוק עמוק מידענו, ימין עליון, בלי לעשות שקושר רוחני בגשמי. שלושה שותפים מיצירת האדם. קדוש ברוך הוא, אמו ואביו. איזה אושר. ואנחנו נדע עמוק עמוק מידענו. אמשול לכם משל.
ראיתי פעם כתוב, מספרים על הבעל שם טוב כך. שהגיע לאיזה כפר. עם חבורת תלמידיו. ולא הכיר איש, וחיפש אכסניה ללון. וכבר ממשמשת השבת הוא בא. והורו לו מקום בבית משפחה יהודייה, ידועת שם, נדיבה, מכניסת אורחים. והתדפק הבעל שם טוב לחבר ורעיו, תלמידיו, על דלתות המשפחה הזאת. ופתחו הדלת. ועוד מעט השבת ממשמשת ובאה. ואמרו, מצטערים אנחנו. בצער רב, ביגון, אי אפשר. יש חולה בבית. מי מכין את השבת? ילד קטן חולה בבית. וקרובה שעתו למות. והאם ממררת בבכי, והאב, וצער גדול. ואין השעה פנויה להכנסת אורחים. ואומר הבעל שם טוב, ובכל אופן, אני מבקש, תיתנו לי להתארח בביתכם. ויוצא האב, אבי המשפחה, ומתחנן בפני הבעל שם טוב, לא הפעם. אשתי לא יכולה לארח, להכניס אורחים. ובסוף, הבעל שם טוב מתעקש, ויוצאת בסוף האישה. והיא מתרגזת, ומקללת את הבעל שם טוב. מה לך טרדן? תבוא להטריד אותנו עכשיו. מי השעה הפנויה? אומר לבעל שם טוב, מה אכפת לך שאני אתארח בביתך? אני מבטיח לך שאני ארפא את הילד. אביא לו רפואה. הוא כל כך מתעקש, ואין ברירה. מכניסים אותו פנימה. ומבקש הבעל שם טוב שינחו לבד עם הילד. תינוק קטן, ילד קטן, תינוק, לא זוכר כמה. אני מתנצל, אני לא זוכר את כל פרטי המעשה. אני לא כזה בקיא בסיפורי חסידים. נראה לי, משל הקדמוני. מבקש הבעל שם טוב שישאירו לבד עם הילד. הוא סוגר את החדר. והוא לבד כל אותו הלילה, ליל שבת, עם הילד. ומשרתו, צבי, מתדפק על הדלת. שבת היום, קידוש. לא עכשיו. אני אקרא לך. אני זוכר את כל הפרטים. מעל לבינת אנוש, שתחש שם. ובסופו של דבר, למחרת היום, בעיצומו של יום, פתאום נפתחת הדלת, הבעל שם טוב יוצא
שקורא בקול גדול, רב הירש, והשמש שלו, רב הירש, חידוש, מיד. הוא מקדש, נוטל ידיים לסעודה בזריזות, יוצא מהחדר, וחלצתו חמה. לאט לאט התחיל לגלות סימני חיים, לבכות, לדבר. עד מוצאי שבס הילד עומד על הרגליים. מוצאי שבס נפרד הבעל שם טוב, והאימא מברכת אותו, פורצת בבכי, איך היא עשתה דבר כזה, איך היא קיללה אותו, לא ידע, זה בעל מויפת, כזה, והבעל שם טוב מרגיע אותם, ונפרד מהם. אחרי 2 הלך הילד לבית עולמו. ובתום השבעה שמה האם פעמיה אל הבעל שם טוב. הנודע לה מיהו, היא נכנסת וכולה מרברת בבכי. פותח הבעל שם טוב ומספר סיפור. על מעשה שהיה בבית דין של מעלה. וכבר נגזרה גזירה. והייתה דרך למתקה. והתנדבה נשמה מאוד מאוד עליונה. נשמה של חסד, של מבוע של טוב. מיקום מחצב אצילות קודשו היותר עליונה. לבוא, לרדת לעולם, למספר שנים קצובות ולהתלבש בגוף. ולהרבות צדק. וטוב, וענווה, ויושר, ונעימות, וביטחון אמונה, בדיוק כמו שראש ישיבה אמר. להצדיק קודש, ישראל קדושים, ולהוסיף זכות מתוך התגורה הגדול. התנדבה לרדת עוד פעם לעולם הזה. לא די במה שהיא כבר הייתה בעולם הזה. ועברה הגזירה. ופנה הבעל שם טוב לאמא. אמא יקרה. ומה אכפת לך שאת זכית ללדת אותה? ולגדל אותה, ולהביא טובה וברכה כזאת לעולם.
שמעי בת נדיב. בת כהן. וכי אנחנו יודעים מי בת כהן? נשמה התנדבותית, אשר באה למקור האצילות העליונה. להתאתגר פה בגוף, בעולם הזה. להשלמת תיקוניה ההשתלמותיים. בזכיחת כור מצרף בעולם הזה, פה במקום המיוחד הזה, במהלכי הקץ המגולה של ראשית צמיחת גאולתנו. נשמה התנדבותית, מקור האצילות העליונה, עמוק, עמוק מי ידענה. באה לזכיחת טהרתה של כנסת ישראל, בראשית צמיחת גאולתה, בדור הזה, בשנים האלה, תוך כל סופה ושר של ארץ ישראל, שנקנית בכל כך הרבה ייסורים, של עם נגאל, יברך כך. ולקח אותה אלוקים, בצפונת גדרי ימין עליון, הוריד אותה ולקח אותה לכור מחצבה, לשבט תחכימויני, צדיקים וצדקניות, תחת עץ החיים ממש. והנה היא איננה, לקח אותה אלוקים ואיננה. אנחנו מה? מה נבין? מה נדע? בת כהן, חוץ מאשר וידום אהרון. וכשהיא שבה ובאה למכור מחצבה, השירה הפעם בתוספת מעלה, בחינת ותיגדלנה כוח השם. שומעים אנחנו את השירה נשמת כל חי, שובי שובי השולמית,
אומרים מלאכי השרת, מלאכי עליון. עומדים ואומרים ומשוררים בהשתאות עליונה, שובי שובי השולמית, שובי שובי ונחזה בך. לנו אין מעלה כזאת, לנו אין התנדבותיות כזאת. שובי שובי ונחזה בך. ותיקוני השתלמויותייך, כמה פעלתם כל. דווקא בעת קצרה, כל כך פעלתם כל. בעת תום ינקותך וילדותך וגוף, עוד בטרם היותך מצווה ועושה, כמה פעלתם כן. אבל אני הקטן ראיתי את החיוך הזה. כמה וכמה פעמים זכיתי לראות את החיוך הזה. כמה פעלתם כן בשם כל ישראל, כנסת ישראל, בת נדיב. אומרים מלאכי השרת, מלאכי עליון, הלא את, גם את הקטנה, בת נדיב, בת כהן, שעליו נאמר תומך ואורך לאיש חסידך, רבת חסד ונעימת אמת היית, כמה נדיבות הצלת סביבותייך בהיותך בגוף והוצאת אל הפועל. כמה נדיבות אצל אביך הנעלה והמופלא הרב עמיחי, שיחיה לאורך ימים שנים טובות. כמה נדיבות אצל אמך, הורתך, יולדתך, מגדלתך בכל כך אהבה ומסירות שהורקת, שהלבעת ממנה עד רגעייך האחרונים. וכל המשפחה שעמדה סביבם באתגר המיוחד והנורא הזה. וכל משפחת שדרות, וכל הידידים, וכל כך למה? להרבות טוב, להתייצבותה של כנסת ישראל כולה, כולה בסגולת אחדותה. כמה הוספת את התמה והטהורה, והרבית בכל זאת. אבל זה לא הכל. שובי שובי השולמית.
עול רוממי עליון, מעלות קודש, שכינת השם הגדול והנורא, ושורשי קודשיו וקודשי קודשיו העליונים עד לאין סוף. כמה יצדק קודש, כמה הוספת נעימות, עכשיו בשובך במקומך. שובי שובי השולמית, בת נדיב, עמי חי, זאת המלכה, אסתר. את בת נדיב, בכל שמה. בת הייתה לו לאברהם אבינו, בכל שמה. שובי השולמית, ונחזה בכל מחנייך. עברתי בעת קשה, הסבא, סבים, אמרתי לה פעם, מבקש אני ממך, נפלו פה קסאמים, באתי לפה לבקר את המשפחה, לבקר את נחלתנו. קמתי ללכת, אמרתי, אני מבקש לרקוד בשמחתך, בחתונתך. אמרתי לסבא, אל תשכחו להזמין אותי. שובי השולמית, שובי ונחזה בך, ממכל המחניים, ממכל מחנייך, ממכל השתלמותך המתוקנת, המתוארה, מכל השתלמותה המתוקנת היותר מתוארה של כנסת ישראל כולה. אשת חיל, עושה רצון בעלה עליון בעת תחילת גאולים. בכל המחניים של תום טהרת ינקותך וילדותך, הבל תינוקות של בית רבן שלא ידעו חטא, איזה בכל המחניים. שובי השולמית, שובי ונחזה בך, תאמר כנסת ישראל כולה. ותוך אחות לנו קטנה, כנסת ישראל, אחות לנו קטנה, אומרת כנסת ישראל, נועה נחלתנו. היושבת בגנים, יהודי ירד לגנו, ערוגות הבוסם. הנה היא יושבת בגנים עליונים, כפי שלמד אותנו במחזורו שמחה
ויטרי, יושבת תחת עץ החיים. לא תחת עץ הדעת, תחת עץ החיים. וחברים מקשיבים לקולך. לנפלאת נעימת שירת התעלות נשמתך הסופך אתה. מתוך מה שכל כך התנדבת לרדת למפעלך בגוף כאן. פה עלי אדמות בארץ ישראל, על אדמת קודש ישראל להשם ראשית תבואתו. חברים וחברים כל ישראל מקשיבים לקולך השמיעיני. שירת נפלאת נעימות נשמתך נצח נצחים שם, בשמים הרחוקים. אם לא הייתי רואה בעיניי כתיבת ידך מקודם, לא הייתי מאמין. מעל שמיים. ואנחנו מה? ובאמונת אומן וביטחון אמת בעצור תמים פועלו אל אמונה ואין עוול צדיק וישר הוא. נשתדל גם אתה כפי מה שמעט השתדלנו מימי חיים חיותה איתנו פה בעולם הזה. נתגבר כולנו ונשכיל ונסכית ונשמע ונאמר ברח דודי ודמה לך לצבי. או לעופר העיינים על הרי בשמים. שובי שובי נועת נחלתנו, כך הייתי קורא לה. מה שלום נחלתנו? אחות לנו קטנה. אל גן עדני הרמוניית מנוחתך ונחלתך הנדיבית העליונה נצח תחת עץ החיים. קיבה מועד בימין עליון בכוח תולת ימין עליון. ונודעה יד השם את עבדיו עמו ונחלתו. לגאולתם השלמה.
המילה מוות לנצח. מחה השם דמעה מהכל פנים. אמן ואמן. צור מחצבתה של נועה נחלה, הסבים. אנחנו מבקשים מהסבא מרדכי הקר, בבקשה. ניצחו הרעלים את המצוקים. נועה נחלה הלכה לבית עולמה אור ליום א' לאחר שנפרדה מהנשמה היתרה של השבת, כאשר מסביבה נמצאים בני המשפחה הקרובים. בזאת הסתיימה תקופה ארוכה של סבל וכאבים, והיא רק בת 10 שנים. במהלך התקופה הנזכרת עמדו לצידה ההורים היקרים, אבא ואמא חזקים שהקרינו לסביבתם אופטימיות, וזאת עד לרגע האחרון. זכתה נועה נחלה לאבא הרב עמיחי כהן, שבתפילת העמידה התעכב בתפילת רפאנו, וכשהוא עלה על הדוכן וברך את הברכה שהכהנים אומרים, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לברך את עמך ישראל באהבה, אומרים המפרשים שעליהם לומר בנועם ולהתכוון באהבה לשמה. ואכן הרב עמיחי טיפל בנועה נחלה באהבה ללא גבולות ובמסירות לשמה. נועה נחלה התנחלה בליבותיהם של כולם, למרות הכאבים העזים שהיא חוותה, ולצד הרב עמיחי עמדה ועומדת בתנו הבכורה מלכה אסתר מרעי העיר, שביד אחת הם טיפלו בה במסירות. אין לנו השגות לגבי הגורל שהקדוש ברוך הוא גזר על הפיקדון שהופקד בידי ההורים והסבים והסבתות, ושהוחזר בקיצור ימים ושנים. אנו מודים לקדוש ברוך הוא על כך, וכפי שאמר דוד המלך, זמרו לאדוני חסידיו והודו לו זכר קודשו, כי רגע באפו חיים ברצונו, בערב אלין בכי ולבוקר רינה. אנו מחזקים מכאן את ההורים הנפלאים ואת הילדות צופיה, רננה, שרה, לבונה וטליה. יהיו חזקים ושהקדוש ברוך הוא יעמוד לעזרתכם. אצבע, כפי שציינתי, עברו בדיוק 100 ימים של חסד מיום כיפורים, כאשר התפללנו את ונתנה תוקף וכולי, כשנודע לנו על הגידול שחזר. תמיד נזכור את נועה נחלה עם החיוך המרגיע שהייתה מחייכת גם ברגעים הקשים. ובימי שובבים אלו אנו מקווים שנצא ביד רמה, ויד השם לא תקצר. יהיה זכרה ברוך. לסיום אנחנו מזמינים את הסבא עזרא כהן. אני מזכיר לציבור שיש מאחור לימוד משניות
חלוקה של לימוד משניות לעילוי נשמתה של נועה נחלה. מי שיכול ורוצה מוזמן לרשום את עצמו. מיד אחרי הדברים של הסבא, תפילת ערבית. ברשות ראש הישיבה, רבנים, אברכים, תלמידים, משפחות יקרות וההורים היקרים. טבע העולם שבן מספיד את אביו, ואילו כאן צריך סבא להספיד את נכדתו. אני מתפלל לפני הקדוש ברוך הוא שייתן לי את הכוח לעמוד בזה. הגמרא בירושלמי אומרת, כדמך רבי בון על רבי זרע בהפטור אלוי, מתוקה שנת העובד, אם מעט ואם הרבה יאכל. ומביאים שם את המשל למלך ששכר פועלים, ונתן להם לעבוד בפרדס. הוא הסתובב בין הפועלים וראה פועל שעובד במסירות, לא מתבטל, לא מורח את הזמן. לקח אותו והתחיל לטייל איתו. בערב כשכולם באו לקבל את שכרם, גם אותו פועל לקבל את שכרו, ונתן לו את אותו שכר כמותם. התחילו הפועלים מצרים, אומרת הגמרא שם, לפי המשל, ואמרו לו, אדוננו המלך, אנו שיגענו כל היום כולו, וזה לא יגע אלא שעה בשעתיים נוטל שכרו כמותנו? אמר להם המלך, יגע זה בשתיים ושלוש שעות, מה שלא יגעתם אתם במשך כל היום כולו. ומוסיפה הגמרא, כך יגע רבי בון לקח שנים, 28 שנים, מה שלא יגע תלמיד ותיק ל100 שנים. ועוד אומרת הגמרא, אין עושים נשמות לצדיקים, מעשיהם הם זיכרונם. לכאורה הביטוי מעשיהם הם זיכרונם, נתפס שנאמר הרבנים גדולים, גדולי העולם, אולם לכאורה מה לממרה זו ולילדה קטנה שנפטרה בת 10.5 בלבד, כאשר 2 ו8 חודשים מתוך זה הייתה חולה, מאושפזת בבתי חולים, נותקת מסביבתה. מי שהיה בהלוויה, מי ששמע את ההספדים בשבעה, ראה את האנשים הרבים מכל הסוגים והשכבות, שכבות הציבור, שבאו לחלוק לה את הכבוד האחרון, ראה את הדמעות שזרמו, גם הערב. ובמאמר מוסגר אזכיר את דברי חז"ל, כל המוריד דמעות על צדיקים, הקדוש ברוך הוא סופרם ומניחם בבית גנזיו. כל אחד יכול לקבל את התשובה. יש מחלוקת בגמרא אם ההספד הוא יקרא דחיה או יקרא דשכבה. אולם כולם מסכימים לכך שמטרת ההספד לעורר את השומעים בתשובה ויסתגלו לעצמם חלק ממידותיו של אותו נפטר. אני שואל, איזה תכונות אפשר ללמוד לכאורה מנועה נחלה עליה השלום שנפטרה בסך הכל בת 10.5? דובר בהספד ובשבעה על קבלת איסורים באהבה, על שמחת חיים, על אמונה במה שהקדוש ברוך הוא עושה. הצור תמים פעולו, על הכוחות הנפשיים העילאיים להמשיך הלאה, על אף הסבל הנורא, ושאסור להתייאש אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם.
הזכרתי את דברי הגמרא, אין עושים נשמות לצדיקים. ברשותכם אקריא לפניכם הגיגים ומחשבות שכתבה נועה נחלה בהיותה בת 9 בלבד, תוך כדי טיפולים כימותרפיים, איסורים, בידוד, התנתקות מהמשפחה, מהחברות, מהכיתה. חלק מהציבור אולי קרא את זה, אבל יש פה הרבה פנים חדשות שלא קראו את זה. הגיגים של ילדה בת 9. לקדוש ברוך הוא, לשם, אני רוצה מעכשיו להיות ילדה טובה, ולא שובבה. אני רוצה מעכשיו להתפלל תפילה ארוכה ובהבנה. כמה מאיתנו מגיעים לעשה שלום ולא מכוונים אולי בברכה אחת? או שלפעמים הציבור עומד אולי בברכה רביעית או חמישית, והם כבר עשו את עושה שלום ומתפנים לדבר עם החברים שלהם. לא חלילה, אני בא לקטרג. אני בא ללמוד פה שנלמד מוסר, כמו שאמרתי, מעשיהם הם עם זיכרונם. אני רוצה מעכשיו לא לשמוע לשון הרע. שימו לב, לא אומרת לדבר לשון הרע, לא לשמוע לשון הרע. והכי חשוב שאני וכל עם ישראל יהיו בריאים. והיא מתחילה לפרט. אני רוצה לכתוב הקדשה לרפואת הרב מרדכי אליהו, ובמאמר מוסגר אני אגיד, הרב מרדכי אליהו חלה בשביעי של פסח, בליל שביעי של פסח, והמחלה של נועה נחלה התגלתה מספר ימים אחרי זה. ופה היא מפרטת את אותם חולים שהיו איתה במחלקה או במקומות שהיא פגשה בזיכרון מנחם. והיום בערב נודע לי שמתוך הרשימה הארוכה הזאת 90% כבר לא פה איתנו, והיא מבקשת על אחד אחד, ורק לבסוף היא מבקשת על עצמה. ואת עלית על כולנה מכתבה להוריה ואחיותיה בחנוכה הזה, לפני חודש ימים בלבד, שנראים כמכתבי פרידה. אני אקריא ברשותכם את שני המכתבים. אני אתחיל במכתב לאמא. לאמא הכי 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 חמודה. בעולם. תודה על שאת דואגת לי כל הזמן, ושאת כל הזמן מקשיבה למה שאני אומרת לך, ולמה שכואב לי פתאום, או שיש לי סחרחורת או משהו אחר. רציתי להגיד לך תודה על שאת כל הזמן איתי לאורך כל הדרך, ושאת תמיד תומכת בי ועוזרת לי במה שאני צריכה, ועושה לפעמים כל מה שמתחשק לי. תודה ענקית מכל הלב, נועה נחלה. והמכתב לאבא. לאבא הכי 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 חמוד בעולם. רציתי להגיד לך שאתה האבא הכי שווה בעולם, ואתה משקיע בי,
וחוץ מזה רציתי להגיד לך תודה רבה. ילדה שאומרת תודה רבה על מה? על שאתה תומך בי לאורך הדרך הקשה שלפנינו. היא מדגישה, לפנינו, לא לפניי. אבא איתה, אמו אנוכי בצרה. ותודה שאתה נוסע איתי כל הזמן לבית חולים. שאתה תמיד עוזר לי מתי שאני צריכה. מתי שיש לי בחילה. מתי שיש לי כאב בטן. מתי שכואב לי הראש. תודה על הכל. אבל ממש ממש אוהבת אותך עד השמיים. ואפילו יותר. נועה נחלה. חז"ל אומרים עליה שהיא לימדה אותנו להודות. מתי היא לימדה אותנו? לאחר שילדה את יהודה, הבן הרביעי, אמרה הפעם אודה את השם. כי היא קיבלה יותר מחלקה בין האימהות. היו 4 אימהות, היו 12 שבטים, וכשילדה את יהודה כבר היה הבן הרביעי. ולכאורה בעצם, אם נחלק את זה, כל אם הייתה צריכה להוליד 3. ואילו כאן אצל נועה נחלה השלום יש הודעה להורים על הטיפול המסור שהעניקו לה. והרי לכאורה זה טבעי שהורים צריכים לדאוג לילדיהם. ובראש השנה ביום הרת עולם אנו אומרים רחמנו כרחם אב על בנים. ואילו כאן יש הכרת הטוב לא רק בלב אלא גם במעשיה. הגמרא אומרת אם ראית איסורים באים על אדם, אם ראה אדם שבאים עליו איסורים יפשפש במעשיו. פשפש ולא מצא, פשפש ולא מצא, בסוף הגמרא אומרת הרי אלו איסורים של אהבה. כי דכתיב כי את אשר יאהב השם יוכיח וכאב את בן ירצה. כמו שאמר הרב בולנסקי, איזה חטאים יכולים להיות לילדה בת 10.5 בלבד, כאשר 2 ו8 חודשים מזה סבלה איסורים קשים. והרי היא לא חייבת במצוות כלל. ובדין של מה אתם מענישים רק מגיל 13 שנה, ויום אחד. ובדין של מעלה מגיל 20. אין ספק שהיו אלה איסורים של אהבה, שזיקו את נפשה הטהורה והגדולה. עוד זיכוך ועוד זיכוך. עד שעשו אותה למגדלור ולאבן שואבת, לישיבה הקדושה, לחברי הגרעין התורני, כפי ששמענו בהספד ובשבעה. הביטוי צהלתו בפניו ודאגתו בליבו התגשם אצל נועה נחלה במלוא משמעותו. תמיד ראית אותה מחייכת. גם בטיפולים הקשים, ייסורי איוב שעברו עליה, לא משהו חיוך מעל פניה. וזכתה, ואני אומר שוב פעם שזכתה שאפילו בשעת פטירתה נראתה רגועה ושלווה. וידוע שמי שנפטר כשפניו שמחות סימן טוב לו. החיוך והשמחה היו חלק מאישיותה המקסימה, שהיו כמו אבן שואבת לכל מי שבא איתה במגע, וגם אם הוא רצה או לא רצה היה מחייך. חז"ל אומרים, ראה הקדוש ברוך הוא שמעטים הצדיקים עמל ושתלם בכל דור ודור. קשה להאמין, אבל מי ששמע ושמע הערב גם את ההספדים מפי הרבנים, הם תיארו את נשמתה כנשמה של ראשונים, של תנאים, של דורו של משיח. במדבר ידוע שלא יורד גשם, ולפעמים גשמים שלמות שלא יורדים גשמים.
יש זרעים שמחכים, אני שמתי במרכאות, לגשם שירד, ואז במשך ימים ספורים בלבד הם נובטים, גדלים, פורחים ונובלים שוב ומכינים זרעים לדור הבא. כך גם הנשמה של נועה נחלה ז"ל ירדה לעולם הזה הדומה למדבר, ופרק זמן קצר של חייה הספיקה להשפיע ולהקרין מאישיותה, מידותיה, ביטחונה בבורא העולם, בקבלת ייסורים באהבה על כל הסובבים אותה. לפני שאנחם את בני וחלתי ונכדותיי, ברצוני להודות לבורא העולם על הזכות שנתן לי להיות סבא לנכדה נפלאה כזאת. בילדותה אמרו עליה, זאת הנכדה של סבא, ולא ידעתי איזו מרגלית נפלאה נפלה בחלקי. תודה לראש הישיבה ורבניה, תודה לחברי הגרעין התורני, תודה לראש עיריית שדרות ואנשי צוותו, ולבסוף תודה מקרב לב לצוות הרפואי של בית החולים שיבא, לרופאים, לאחיות ולבנות השירות הלאומי שעזרו בכל כוחם להתגבר ולעבור את התקופה הזאת. הגמרא מספרת שנפטר בנו של רבי עקיבא, נתקבצו קהל גדול לקרבו את בנו. בשעת פטירתם עמד רבי עקיבא על ספסל גדול ואמר, אחינו בית ישראל שמעו, ואני מדלק שם חלק, אנשי דרום מכירים את רבי עקיבא, אנשי גליל מאין מכירים? יודע אני שלא נצטערתם ובאתם אלא לשם מצווה ולכבוד תורה, כל שכן ששכרכם כפול, מנוחם אני, לכו לביתכם לשלום. וזה בעצם אני מקווה שאני מביע את הרגשות של כולנו, לכל מה שעזרו וסייעו ותמכו לאורך כל הדרך. ועוד אומרת הגמרא, כשמת בנו של רבן יוחנן בן זכאי, נכנסו תלמידיו לנחמו, נכנסו כמה תלמידים, כל אחד אמר את מה שאמר, ורבן יוחנן בן זכאי אומר לו, לא די לי בצערי אלא שאתה מזכיר לי צער אחרים. ובסוף נכנס רבי אלעזר בן ערך ואמר לרבו, אמשל לך משל, למה הדבר דומה? לאדם שהפקיד אצלו המלך פיקדון, בכל יום ויום היה בוכה וצועק ואומר, אוי לי, מתי יצא מן הפיקדון הזה בשלום? אף אתם עמיחי ומלכה, הייתה לכם בת עם מידות ומעשים טובים, שנפטרה מן העולם בלא חטא, ויש לכם לקבל תנחומים, שיחזרתם פקדונכם בשלום. אמר לו רבן יוחנן בן זכאי לרבי אלעזר, אלעזר בני, ניחמתני כדרך שבני אדם מנחמים. ולבסוף בני עמיחי, כלתי מלכה אסתר, ידועים לכם בוודאי דברי הגמרא, הרבי אליעזר הגדול
שעמד ודרש לפי בקשתו של רבו הגדול רבן יוחנן זכאי. ובסיום דבריו אמר רבן יוחנן זכאי, אשריכם אברהם, יצחק ויעקב שיצא זה מחלציכם. אמר אורקנוס, אבא של רבי אליעזר, צריך להגיד בעצם אשרי אני שיצא זה מחלציי. במילים אלו אסיים. אשריכם עמיחי ומלכה שזכיתם שיצא ענן. יהי רצון שתעמוד בתפילה על הוריה, חיותיה, על הסבים והסבתות ועל כל אלה שתמכו ועזרו לאורך כל הדרך. והתקיים בנו הפסוק בלע המוות לנצח ומחה השם אלוקים דמעה מעל כל פנים בחרפת עמו יסיר מעל כל הארץ כי השם דיבר. תהי נשמתה צרורה בצרור החיים. תפילת ערבית, בחורי ישיבה יתפעלו כסדרם ב8:15.